ידעתי, הסברתי, מבוכח, לא השתניתי. אנשים יפים כמוכם אף פעם לא ראיתי. אז חבל שאני בא, לעיתים יותר קרובות, גלגלים בת ימים, וכאן שעות טובות. עכשיו אני כי אהוב עליו, עכשיו אני כי הייתי יום השישי ויחולו שמיים והארץ לכל צבעם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברה מרננן, ברוך אדוני מלך העולם בורא פרי הגפן, ברוך אדוני מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו ושבת קודשו באהבה ברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקרה קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. ומקדש העגל. מה, את לא יכולה את רועדת, את עושה ככה. לא, כן, ברור, אבל זה פה הם שחקים. Kiss the bride!